אוקיי. אנחנו רוצים לשתף חלון. שנייה. נראה שזה זה. כן. אוקיי. כולם רואים את החלון עם השיטס פתוח? כן. אוקיי. אני מקווה שזה לא יותר מדי גדול, אני אקטין אותו עוד קצת, שיהיה קצת... אז איתה איך את רואה את זה? כאילו בסדר? כאילו סבבה. כן, הוא לא לא קטן קטן. מדי? לא, לא, הוא בסדר. בסדר. אוקיי, אז שימו לב קודם כל, אז אנחנו נדבר על גוגל שיטס, אבל זה יתקשר לכמה עוד כלים של גוגל אחרים, כי הכל שם בעצם מאוד מאוד מחובר, וזה בעצם היתרון העיקרי של גוגל, שזה לא רק קודם כל בענן, זה כלים שהם בנויים בענן מלהתחילה, והם למעשה מאוד מאוד מחוברים. לא צריך להתקין שום דבר, הכל בדפדפן בלבד, אז מספיק שמחשב כלשהו עם דפדפן, עדיף שזה יהיה כרום. מישהו שישתיק מיקרופון כי זה מפריע. ואיך אנחנו מתחילים עבודה עם כל אפליקציה של גוגל. אז למשל, בשביל להתחיל עם שיט, אנחנו יכולים פשוט לכתוב מילה שיט, נקודה new, כבר משלים לאוטומטי, כי אני פשוט משתמש בזה הרבה, וזה כל שירות, זה לא משנה איזה. זה יכול להיות מסמכים, טבלאות, אתרים, וידאוים, גוגל יכול ליצור המון המון דברים. אז שימו לב שאני פשוט כתבתי sheet.new, לחצתי enter, אז קיבלתי גיליון חדש, אני לא צריך לעשות שום דבר. זה ממש ככה. מישהו שישתיק מיקרופון, זה מאוד מפריע. אז תשתיק את כולם, נו. אז יצרנו עכשיו גיליון חדש ריק, ושימו לב בעצם שהוא ישר מציע לכם את האפשרויות של האוטומציה וליצור טבלאות מוכנות עם כל מיני חלקים. חלקים האלה זמינים גם בנפרד, אתם יכולים לבחור בהם ולבנות לבד ממש משהו שהוא משלכם, אבל אפשר גם לקחת תבניות מוכנות, בעצם זה חלק כזה שהוא מתקשר עם AI, שהוא נותן לכם גם תבניות, אבל גם יכול לעשות ממש בנייה לפי בקשתכם. אז שימו לב מה הוא מציע פה, אבל בעצם רק רגע, בואו קודם כל נעבור לדברים הבסיסיים. שימו לב שעכשיו הכל בעברית, כי אני שמתי שפה בעברית, וזה קל לשנות. אנחנו נתחיל מסוף, אנחנו לא נתחיל מתפריט של קובץ, כי בדרך כלל זה מה שעושים, וזה דברים הבסיסיים שרוב האנשים מכירים, אבל יש פה דברים גם שאני אסביר אחר כך. אנחנו נתחיל מפה, מהעזרה. למה? כי פה קודם כל יש דברים של חיפוש בתפריט, כי אם אתם לא זוכרים משהו צריך לחפש. גוגל היא טובה בחיפוש, היא התחילה מזה, זה העיקר שלה. זה מאוד מאוד מהר לחפש במקום לדפדף וללכת לעבור כל תפריט ולחשוב איפה זה, פשוט ממש לחפש. תלחצו על זה, יש פה גם כפתור כזה, Alt עם הקו נטוי, ואתם יכולים לחפש. אז יש פה גם קישורים להדרכות וידאו, חלק מהם הם רק באנגלית קיימים, ומה שחשוב זה גם מאוד קל לעבור בין השפות, אתם יכולים פשוט לעבור בין השפות, זה נמצא כן בתפריט של קובץ, שימו לב שזה, הנה, זה ההגדרה הראשונה שחשוב לכם, אם אתם עובדים בעברית אז אתם תעברו לעברית כדאי, כי פשוט זה שונה לגמרי, זה משנה את הממשק, הופך אותו, ואנשים שלא רגילים איפה לחפש את זה, כל פעם הולכים לצד הלא נכון. אז הקובץ, ההגדרות זה הגלגל שיניים הזה, ואתם תראו פה בעצם מה המיקום שלכם, כי אז זה הגדרות של כל מיני פורמטים של תאריך וכאלה, וגם את האזור זמן, ושימו לב, הנה פה יש שפה. אם אתם לוחצים פה זה מעביר להגדרות של שפה כללית של החשבון שלכם. אז ברגע שאתם משנים את זה פה, כל החשבון יהיה בשפה אחרת. ואתם יכולים פשוט בקלות לשנות את זה באותו רגע. אם אני עכשיו אעשה כאילו יקדם אנגלית למעלה, שימו לב מה קורה. אתם רואים הכל הפך לאנגלית, וגם אם אני אחזור עכשיו לגיליון, ויעשה לו ככה ביטול ופשוט תהיינה מחדש, שימו לב שהוא יתהפך, הוא נעשה אנגלית לגמרי. איך אני הופך את זה בחזרה? אני חוזר לשפות, זה לשונית שהייתה, או עוד פעם דרך הפייל, עכשיו זה settings, אבל תזכרו שזה גלגל שיניים תמיד, ושם אפשר ללחוץ על סליחה, יש לי שאלה.
אפשר להגדיר שם גם את ברירות המחדל של גופן וכיוון... רגע, לזה נגיע, זה בדיוק אוקיי, סליחה, הדבר תודה. הבא. לא, הכל בסדר. אז אני עכשיו חוזר לעברית, כי הרוב אנשים יעבדו בעברית אני מניח, אבל זה הכל העדפות. יש לקוחות שעובדים גם ברוסית ושפות אחרות. אז חזרנו לעברית, אני פשוט עושה רענון. בגלל שלא עשינו שום דבר, אין לנו מה לאבד אפילו, אבל עוד מעט נגיע גם לזה. הנה, עשיתי רענון, הממשק עוד פעם מתהפך, ועוד פעם יש לנו את זה. אז שימו לב, הדבר הבא, החשוב, זה בעצם הכיוון. אתם רואים שהגיליון עדיין, עצמו, הוא נשאר באנגלית. אז כאילו, באנגלית, הכיוון שלו הוא בעצם משמאל לימין, אנחנו רוצים מימין לשמאל. אז זה נמצא איפה זה? שנייה. אני פשוט לא כל כך רגיל לעברית, אבל זה בסדר. אוקיי. הנה, אז זה נמצא בעיצוב, תפריט עיצוב. זה דבר ראשון שאתם עושים, כי אתם צריכים להחליט לאיזה כיוון הולך הגיליון. כיוון. שימו לב שאפשר לרדת לרמה של תא בודד, אבל אנחנו רוצים עכשיו להפוך את הגיליון. אז אני עושה את זה מימין לשמאל, הנה, עכשיו זה גיליון בעברית. וזה עדיין תלוי מה הייתה העדפה של החשבון שלכם, כי לפעמים שהחשבון עצמו הוא מוגדר, ברירת מחדל שלו מוגדרת כאנגלית, ואז עדיין דברים יהיו באנגלית. למשל אם אני עושה פה שפה, לא, עכשיו זה בסדר. כי זה תלוי באיזה שפה הייתם, יכול להיות שיהיה כתוב פה שיט, new sheet או copy או כן הלאה. ואתם רואים שהחדש עדיין נעשה לי בעצם בכיוון אנגלית, אבל למה? כי החשבון שלי כללי, של כל המשתמשים שלי, כי זה גוגל עסקי, אז הוא בעצם אנגלית ותמיד זה יהיה ככה, אבל זה לא בעיה להפוך. אז אתם רואים שכל גיליון יכול להיות בכיוון אחר וזה בסדר. ואפשר גם תא בודד להפוך. עוד מעט נגיע גם לברירת מחדל של הגופנים וכאלה. אבל אנחנו עוד פעם חוזרים לתפריט הזה של העזרה, ותסתכלו, יש פה הדרכה ועדכונים, ואפשר לראות, זה ממש וידאוים שאפשר לראות, וזה מאוד עוזר. דבר מאוד חשוב פה, זה הרשימה של הפונקציות, כי זה, כאילו, האקסל עצמו, סתם לכתוב מספרים וזה לחשב, זה סבבה, אבל זה לא כל כך שימושי בלי כל הפונקציות שיש לגוגל. אז אם אתם לוחצים פה, פשוט מעביר אתכם לדף, כנראה שאין את זה בעברית. אם אתם הולכים לאיזשהו עזרה כלשהו, תמיד תגלגלו עד למטה. שנייה, אני עושה את זה מהר, כי זה מאוד גדול, אבל לא משנה. ותסתכלו, הנה, פה יש תמיד כזה תא שאפשר לבחור שפה. בואו ננסה עברית ולראות אם יש את זה. כן, יש את זה. אוקיי, פשוט החשבון שלי, בגלל שזה דמו, הוא באנגלית. אז אל תשימו לב שזה כל פעם קופץ לאנגלית בחזרה. אני צריך להגדיר את זה ממש גלובלי, כאילו, שכל החשבון יהיה ברירת מחדל שלו בעברית. ולרוב לקוחות כן, זה מוגדר ככה, אז לא יהיה לכם בעיה, הכל ייפתח פשוט בעברית. אז שימו לב שיש פה רשימה של כל מיני פונקציות, אבל כאילו אפשר לדפדף כמובן, וחלק מהם תואמות מה שיש באקסל, אבל יש פונקציות שלא קיימות בשום מקום אחר. אז דוגמה של הפונקציה שאני משתמש הרבה, זה נקרא גוגל פייננס, הנה זה. אפשר לקבל פה שער של מטבע כלשהי, או כל מיני מניות, או מה שאתם רוצים, המון, ממש מידע פיננסי בזמן אמת. ואתם יכולים להשתמש את זה בחישובים שלכם. אני משתמש את זה בעיקר בשביל אוטומטי לקבל שער של דולר או יורו, תלוי זה, ואני במחירונים שלי. אם יש לי מחירון, הוא תמיד מעודכן בזמן אמת, אני לא צריך להתאמץ, אני יודע מה הוא עושה. אז בשביל לקבל שער, יש פורמולה מסוימת, כי צריך לתת פה פרמטרים, ויש פה הסברים, ואנחנו עוד מעט נראה איך זה קורה. ויש פה המון פורמות, אנחנו לא נעבור על הכל כמובן, אבל שימו לב שיש פה פורמות שכל מה שמתחיל בגוגל הוא בדרך כלל מעניין, והוא לא קיים במקום אחר. לא קיים במיקרוסופט או לא יודע, חברות אחרות. שעושים טבלאות, וזה מאוד מעניין, כי תראו, יש פה טרנסלייט, אפשר לתרגם את הטקסט בתא, לקחת כאילו תא אחר כמקור, או להגיד, אני רוצה שהתא הזה יהיה כתוב בשפה אחר, וזה לפעמים מאוד עוזר, וזה פשוט בקליק, זה קורה תוך שנייה. אז עכשיו אנחנו נעזוב את זה, אבל תדעו שזה, אנחנו מוצאים את זה פה, דרך העזרה, רשימת פונקציות, מאוד שימושי.
מקשים זה גם, שאתם עושים הרבה פעולות שחוזרות, אז תסתכלו על איזה מקשים, תלמדו 1, 2, כי יש שם הרבה, אי אפשר ללמוד כולם. יש גם אפילו מוכרים כאלה, כמו משטחי עכבר, שיש עליהם מודפס בעצם את המקשי עזר האלה, בשביל להיזכר בהם. התפריט הבא זה תוספות. אפשר ממש לתכנת פה, יש פה שפה שהיא הרבה יותר חזקה מרק שפה של מקרואים, כי כמו יש רכיבים מקרואים, זה מאוד דומה לאקסל. כי יש באקסל גם מקרואים, אפשר לעשות כל מיני אוטומציות, אבל יש פה שפה שהיא נקראת AppScript, זה ממש שפת תכנות, אבל היא לא מסובכת. מישהו שיכול להקדיש לו איזשהו 15 שעות לשבת כי יש להם קורסים כאלה חינמים, ללמוד אותה, אפשר אחר כך לעשות פה מה שאתה רוצה, אפשר ממש להפוך את זה לאפליקציה. אבל גם בזה אין כל כך צורך. למה? כי, שימו לב, דבר הבא, זה נקרא AppSheet. זה אפליקציה נוספת של גוגל, שהיא נמצאת בחשבון עסקי. כל חשבון עסקי מקבל את זה בגרסה בסיסית, ובמהדורה מתקדמת זה הפרויקט המתקדם. זה בונה אפליקציות, ללא תכנות. ממש אפשר לבנות אפליקציה, הוא גם נותן לנו דוגמאות, יש אפליקציות מוכנות, בוא נגיד לניהול מלאי, לאיזשהו עבודה משותפת, יש המון, אני אפילו קשה לי לעבור על זה ואנחנו לא נגיע לזה, אבל שתדעו שזה קיים, זה יכול להיות שיהיה לנו הרצאה נוספת על זה, ואתם ממש לא מתכנתים, אתם פשוט מזיזים מסך, אומרים זה השדות, ככה זה ייראה, יש שם דוגמאות מוכנות גם, ומה בעצם המסד נתונים של האפליקציה? זה האקסל שלכם. אז האקסל הופך להיות למסד נתונים, ואם יש קיים, אפשר מקיים לבנות אפליקציה. זה מה שמאוד מעניין. תחשבו שזה הרבה יותר חזק מאקסל או דבר כלשהו. זה האפליקציות שיעבדו גם בסמארטפון? זה בדיוק, זה מותאם אוטומטי. אתם פשוט תראו גם, אני פשוט לא רוצה עכשיו לגשת לזה, אתם תראו, יש ממש אפשר לשנות בתצוגה המקדימה, איך זה נראה בטאבלט, איך זה נראה בטלפון ואיך זה נראה במחשב. ובמהדורות מתקדמות, הם קצת עולים כסף, או שמהדורה עצמה פשוט יותר יקרה, אפשר לפבלש אותם, וזה יהיה כמו אפליקציה, כאילו שהורדתם מחנות אפליקציות. ואז אתם יכולים לתת ללקוחות של אפליקציה של עסק שלכם, עם לוגו שלכם, הכל, אז יש לכם, בוא נגיד, לא יודע, ייעוד הפיננסים, סתם אני ממציא. ואז יהיה לכם אפליקציה, ייעוד הפיננסים, מישהו פותח, יש לו מחשבון, לא יודע מה, או הרשמה, או... זה אין סוף, אין לזה סוף. וזה ממש בלי תכנות, אבל אפשר גם לסבך את זה, כי יש שם מקומות שאפשר לכתוב בכמה שורות של קוד, שהתניה, בוא נגיד, האם ככה, תעשה ככה, וזה עושה לכם את הכל, והכל, מוסד נתונים שלכם זה אקסל. יש פה דבר חדש שאני גם רק לומד אותו, זה אנליטיקה, זה בעצם לעשות כל מיני חתכים ודברים, ולבנות ממש, זה כמו, איך להגיד, זה דשבורד, זה בעצם לוח, כמו לוח בקרה כזה, לוח מכוונים, כמו באוטו כזה שרואים הכל, ועם כל מיני צבעים, גרפים וכאלה, והוא נראה טוב, ועוד פעם, הבסיס נתונים שלו יהיה האקסל שלכם, הוא יכול לעשות לכם כל מיני סטטיסטיקות, זה ממש נושא לפני עצמו, אתם רואים, זה חדש. זה מאוד נוח, אתם גם יכולים ללמוד את זה, פשוט אפשר ליצור דוח ואפשר, אני סתם רק אראה לכם משהו לדוגמה כזה, בואו נראה שהוא יפתח משהו, הנה תראו, יש פה דוחות, זה, לא זוכר עוד פעם למה זה באנגלית, כנראה בגלל החשבון שלו, תראו, יש פה כל מיני, עשיתי שיווק, עשיתי כל מיני דברים, חנות שלי, אפשר כל מיני נתונים לעשות סטטיסטים, חתכים, אז אני מגלגל, זה לא נגמר, יש פה המון דברים שאפשר לעשות פה, וזה הלוחות כאלה שמייצרות, זה נראה הרבה יותר טוב ממה שסתם לשים גרף על האקסל כאילו מעל, אבל עדיין האקסל שלכם, כאילו הגוגל שיטס, הוא יהיה המקור למעשה של הנתונים האלה. אז רק שתדעו שהחוזק זה באינטגרציה, זה לא בשיט עצמו, כי שיט נראה פשוט, הוא נראה כאילו אקסל מופשט, אבל גם באקסל, שתדעו, מניסיון של אנשים משתמשים אולי ב-20% ממה שיש לו, הם לא זוכרים מה יש שם עוד, ויש תפריט מאוד מסורבל, מאוד גדול, אבל מאוד קשה להשתמש, אני לא רוצה לראות את כל זה, אני רוצה, הנה, תפריט פשוט מכמה יש פה, אולי 8 או 9 דברים וזהו. אוקיי, אז עברנו על דברים האלה, ויש דברים שמתקשרים לכל מיני למידה, זה נקרא Machine Learning, זה גם מוצר נוסף של גוגל, זה נקרא קולאב, אבל זה משהו כבר מתקדם, אנחנו אפילו לא נעצור פה, והגענו לכלים. שימו לב, מה יש דבר ראשון בכלים? יצירת טופס. זה דבר מאוד מאוד חשוב, וזה משהו שלפני כל האפליקציה, כל הדברים, אתם יכולים ליצור טופס שהנתונים שלו מנוהלים באקסל. זה מאוד נוח לקבל בו נגיד, או איזשהו חוות דעת אחרי משהו,
או הרשמה לאנשהו. אתם בונים טופס ממוחשב שאפשר לשלוח אותו לטלפון, למחשב, במייל, לשים באתר, וכל מי שממלא טופס ושולח, זה פשוט נכנס כשורה בתוך האקסל שלכם, בתוך הטבלה, ואז אתם יכולים אחרי זה לעשות מה שאתם רוצים. וזה אבל אפליקציה. לאקסל, לא לגוגל שיט? זה גוגל שיט, אני פשוט מדבר אקסל, אני מדבר אקסל כי הרוב האנשים הם עדיין לא, כאילו, בשבילם הטבלה כלשהו היא אקסל, זה כמו מברק פיליפס, אז כשאני אומר מילה אקסל, הכוונה תמיד זה גוגל שיטס. אני לא עובד עם מייקרוסופט בערך 14 שנה, לא נוגע בשום דבר שלהם, כי בסוף שם אתה מגיע לאיזושהי בעיה, ולוקח להם המון זמן לפתור את זה, או שזה לא פתיר, בקיצור, לא רוצה עכשיו להיכנס לזה. שימו לב שאני לחצתי וזה כבר מייצר לי טופס, שהוא בעצם מקושר לטבלה שלי. אני אשתמש במילה טבלה, אז זה גוגל שיטס. ובעצם אפשר ליצור פה המון דברים, זה יכול להיות טופס מאוד מסובך, אנחנו לא ניכנס לזה. אנחנו בינתיים, אני פשוט, ההרצאה היא יותר לספר לכם מה יש לכם, יותר משימוש, כי שימוש עצמו, כל אחד ייקח את זה לכיוון אחר, ואין סוף למה אפשר לעשות עם טבלה. ואתם מכירים חלקם, כאילו הרוב מכירים את זה מאקסל, וכמובן אפשר לקחת את זה רחוק. אבל אנחנו נראה מה מתקשר לזה, איזה אפליקציות ואיזה אינטגרציה יש. ואז תהיה לכם הרבה יותר קל, כי זה כלים שבכל מקום נמצאים. אז פה אפשר ליצור כל מיני שאלות שהן רק כאילו וריאציות, אלה שהם צ'קבוקסים, סתם טקסט, כל מיני, לשים תמונה, מיילים, וידאוים. זה יכול להיות הסבר ומילוי של טופס, לעשות שדות חובה, לא חובה. אנחנו לא מדברים על שם על תפסים, מדברים עכשיו על גיליונות של הטבלאות, אז אנחנו חוזרים לפה. אבל שימו לב שזה דבר ראשון בכלים, ושימו לב שאחרי שיצרתי אותו, הוא כבר מקושר לי לטבלה שלי. אפשר למצוא שם את זה בהגדרות לאיזה טבלה, ועכשיו גם לשנות, וכבר יש לי ניהול טופס. ברגע שיצרתי אותו, הוא כבר מקושר, ואני יכול מפה לעבור לעריכה של טופס וכן הלאה. שימו לב דרך אגב, אנחנו רוצים לשחק היום קצת, אז אני שמתי בצ'אט קישור לגיליון, לא זוכר אם זה, לא, זה גיליון, כן, גיליון הזה של דמו. כל אחד יכול להיכנס, אנחנו יכולים לעבוד ביחד בזמן אמת, זה מה שחשוב. תחשבו שיש לכם משהו, מישהו שמעדכן מחירים, ומישהו מסתכל במחירים, ומישהו מכניס סחורה. אני מדבר, בוא נגיד שזה איזשהו פרייס ליסט, או ניהול מחסן, כי זה משהו שאני יכול לעשות. אני לא מכיר כאילו שימושים אחרים, אז אני מדבר על משהו שקרוב אליי. מדהים. אפשר לעשות בו זמנית שינוי, ואתם תראו את זה, זה משהו שלא מתאפשר בתוכנה אחרת. זה יתרון של גוגל שיט. אז מי שרוצה מוזמן להיכנס דרך הקישור לגיליון. כן. בועז אמר שהוא בעצם עוסק בתחום המשפחה, אז אפשר כן. לתת איזו דוגמה לפי איזה שהם נתונים שלו. אז רגע, אין לי שנייה. גישה, you need an access, תפתח לכולם. אוקיי, רגע. לא, זה פה בשיתוף. דרך אגב, הנה, זה דבר גם כמעט ראשון שאתם עושים, אחרי שהגדרתם משהו, שיתוף. אז לוחצים על הכפתור הזה של שיתוף, ועכשיו זה גישה מוגבלת, בואו נראה מה אני יכול לעשות. הנה, כל מי שקיבל קישור. יש שם רמות גישה, אז אני מסביר על זה קצת. שימו לב בברירת מחדל, זה גישה מוגבלת, זה אומר שהנה, רק אני עכשיו יכול, ומי שאני אכתוב פה, אם אני עכשיו אכתוב פה הזיתה, אז עכשיו אני נותן לה אישור עריכה, ושולח לה הודעה. אפשר לא לשלוח אם אנחנו יושבים אחד ליד השני, זה פשוט יופיע אצלה בדרייב, במשותפים איתי. והוא שואל אותי, אתה בטוח? כן, כי זה מישהו חיצוני, כי זה חשבון של דמו, או עם חשבון אחר. אני כן רוצה, הוא נותן לי עזרה, שיתפתי, אבל מה הבעיה עכשיו? אף אחד לא יכול להיכנס, כי רק אנחנו וזהו. אז יש פה גישה מוגבלת. אני יכול מצד שני להגיד, אוקיי, יש לי חברה, יש לי 20 עובדים, אני לא רוצה עכשיו לתת אחד, אבל אני לא רוצה עדיין שלא כל העולם ייכנס. אני עושה את זה ככה, עכשיו כל מי שנמצא בחשבון של החברה שלי, לא משנה כמה אנשים וגם עתידיים שהתווספו, יש להם אישור, זה לצפייה. אז מה אני עושה? עושה קודם כל עריכה. עכשיו, זה כבר השתנה, שימו לב, זה כתב שם, מותקן, למרות שלא עשיתי סיום. ועכשיו עובדים יכולים להיכנס, והגישה הכי לא מוגבלת זה כל מי שיש לו קישור, מי שקיבל קישור, הקישור עצמו הוא ארוך כזה כמו סיסמה,
והרמה הגישה נשארה אותו דבר, עריכה, שימו לב שיש פה גם תגובה, שאפשר לכתוב תגובות אבל לא לערוך. ועכשיו אני עושה סיום, שימו לב שבעצם הקישור ששמתי, הנה אני מעתיק אותו עוד פעם, ששמתי בצ'אט, הוא בעצם עכשיו נגיש, כל אחד יכול להיכנס, כל אחד בעולם. הוא צריך רק לדעת מה הקישור. אני אוודא רק שזה הקישור הנכון. איפה הזום רק? איפה החלום שלו של... מוזר. הנה צ'אט. צ'אט, הנה צ'אט. אני אדביק את זה פשוט שוב, כי אני לא בטוח עם זה. הנה, עכשיו הדבקתי כן, קישור. כן, מתחילים להיכנס. כן, יופי. הנה, שימו לב, יש פה, אתם רואים את העיגולים האלה? הנה, זה איתה, זה מישהו שאני לא יודע, כי זה קטע, הוא נכנס עם קישור, והוא לא היה מחובר לגוגל בכלל, אין לו חשבון אפילו. ויש פה, כאילו, יהיו פה עוד אנשים, כמה שיכנסו, יהיו פה עיגולים, ואני יכול לראות. אם זה מישהו שיש לו חשבון, אני רואה מי זה, איך קוראים לו, כל הנתונים שלו, מאוד מאוד פשוט. ואפשר גם לפתוח פה צ'אט, שצ'אט הזה עם אנשים שעכשיו כרגע מחוברים. זה כמו צ'אט הזה בזום, רק שגם אם זום הוא ייגמר, אז זה לא מעניין אותי. בכל רגע נתון מישהו עובד, שימו לב, הנה, אז היא עומדת ב-A1, ואני רואה אותה. וגם עוד מישהו, הנה יש. זה, לא, מישהו אנונימי. אז שימו לב אז אתה תזוזי, כאילו לאנשהו, שימי איפשהו במקום אחר. הנה, שימו לב, אני רואה בזמן אמת איך זה זז. זה לא קיים בשום מקום אחר. כל מה שאומרים באקסל אונליין, זה עובד 5 דקות, אחרי זה שנכנסים 2 אנשים ועושים 2 שינויים, זה נתקע. אני כל פעם ניסיתי להאמין שזה עובד, זה לא עובד. אז פה זה בנוי מלהתחילה להיות ככה. דבר חשוב נוסף, שימו לב על הסימן הזה של הענן. אתם רואים סימן קטנצ'יק של הענן? הנה כתוב, יש לבדוק סטטוס. אם הוא כזה, עם ה-V, ולא מסתובב ולא עושה כלום, זה אומר שכל השינויים שלכם נשמרו. זה אומר שזה באותו רגע. קשקשתי משהו, שימו לב, הנה, שינויים נשמרים, יש פה סימן אחר, זהו, נשמרו, אפשר לסגור, מת מחשב, קרה משהו, לא מעניין, זה נשמר, וזה יתרון, זה לא אוטו-סייב, זה הרבה יותר מאוטו-סייב של כל תוכנה אחרת. הנה עוד מישהו פה נכנס ולא עושה כלום, אתם מוזמנים לעשות מה שבא לכם. בואו נהפוך את זה לעברית קודם כל, כי זה טבלה אחרת. אנחנו הולכים להגדר קובץ הגדרות, שימו לב שזה זה, ולא, זה לא פה, פה זה שפה, אנחנו רוצים עיצוב, כיוון גיליון, הנה הפכנו אותו ככה, עכשיו יותר נוח. ויש לנו פה צ'אט, אני יכול פה לכתוב, היי, וכל מי שנמצא הוא גם יראה את זה ברגע שהוא יפתח את זה מפה, מלמעלה. הנה יש לנו כבר 4 אנשים, אני ועוד 3. וכל אחד הוא ייתן איזשהו אייקון אחר, כי אם זה אנשים אנונימיים אז אני לא יודע מי הם, אם זה עובדי חברה אתם תראו מי זה באמת. שימו לב שמה אפשר לעשות, אפשר בלי לצאת לשום מקום, בלי לקבוע שום דבר, פשוט להתחיל פגישה כמו זום, כי יש גוגל מיט שהוא מחליף את זום, עם כל התכונות אפילו יותר תכונות, וזה פשוט מתחיל פגישה, ואתם יכולים ממש כאילו לעשות פגישה, פשוט לדבר על הדבר הזה, ולא צריך להתאמץ, לא צריך לפגוע, לא צריך כלום, הקישור כבר יופיע והוא יהיה לכולם, כולם פשוט ייכנסו לפגישה אוטומטית. אוקיי. ושימו לב, יש פה היסטוריה של שינויים. אם שנינו כולנו הכל וזה אנחנו 20 איש ויש פה הרבה דברים שאני עושה פה, אז אני לא אזכור מי עשה מה ואיפה. יש פה היסטוריה של שינויים, אני יכול לראות מי עשה מה, איזה תא הוא שינה באיזה תאריך. אז איפה נמצא ההיסטוריה הזה? אחרי כאילו שבניתם משהו מסובך ומישהו עשה איזשהו שינוי לא רצוי, אז יש לכם בעיה למצוא את זה. בדרך כלל זה מאוד קשה למצוא בתוכנות אחרות. פה זה יחסית קל. אתם הולכים בעצם לקובץ, זה נקרא, הנה, היסטוריה גרסאות. אתם יכולים פשוט לעשות, הנה, הצג. כי אפשר גם לתת שם לגרסה. גרסה יום כזה, גרסה עם חישוב כזה, ותהיה לכם אותה טבלה, לא 20 קבצים, אותו קובץ אחד עם גרסאות. אם אני עכשיו מציג, שימו לב שאני רואה בצבעים שונים מי שנמה. הנה, הזיתה כתבה הזיתה, ואני עשיתי כל האלה, ואם אני הולך אחורה, אתם רואים שבעצם, הנה, יש פה שינויים שאני עשיתי אתמול בכוונה, יש פה טבלה שלמה שמה שאני בניתי. ובכוונה עשיתי את הטבלה הזאת אתמול, שתראו שזה הולך ממש אחורה, אתם יכולים לראות שנים אחורה מה קרה. ובכל יום יהיה פה רשימה של אנשים שעשו את השינוי. מה חשוב? שאני יכול ללכת בעצם לתאריך הזה, ופשוט לחזור לגרסה הזה. בלחיצה אחד אני חוזר לגרסה הזה,
ועדיין גרסה שהיה לכם נוכחית היא לא נאבדת, לא נמחק כלום, אתם יכולים לחזור גם קדימה, גם אחורה וגם קדימה. אז אפשר לתת להם שמות וללכת קדימה אחורה, ואם צריך שניהם, אפשר פשוט ליצור העתק של הטבלה הזאת. אז זה הדברים שמאוד עושים ייחודי של גוגל שיטס. אז אנחנו היינו בכלים, דיברנו על זה שיש תפסים וכאלה, יש כלים שיש בכל מקום, אני חושב, זה איות בעצם, בדיקת של האיות ומילון וכאלה, ושימו לב שיש פה גם דברים אוטומטיים. לפעמים זה מפריע, אז יש פה המון, לא עבר על כולם, אבל יש כל מיני, בוא נגיד שהוא עושה אותיות גדולות בהתחלת האותיות באנגלית וכאלה, אז לפעמים זה לא רצוי, אז אתם יכולים פשוט לקרוא מה יש, ולכבות חלק אם זה לא משהו שאתם רוצים. ודבר חשוב, זה חדש, זה התראות מותנות, זה אומר שצריך להיות תנאי מסוים שאתם מקבלו התראה, ואתם מקבלים התראה במייל שמישהו שינה משהו, או משהו קרה בטבלה, וזה מאוד חזק. אתם הולכים לפה, כאילו לא חוצים על זה, יש להם גם הסברים, יש להם ממש פה מידע נוסף שאפשר ללכת לראות וידאוים ודברים, ודבר הכי פשוט זה לנסות לעשות משהו, זה פשוט להוסיף תנאי, שימו לב אומר פשוט, זה שם של כלל, השתנה משהו. מה השתנה? אני אומר, בוא נגיד שמשהו השתנה בעמודה או בשורה, אז אם משהו השתנה בעמודה C, אז מה אני רוצה? לקבל התראות במייל, ואני יכול להכניס מייל פה, או שאני יכול לקחת עמודה שלמה שיש בה מיילים של אנשים, ופשוט להגיד לו, קח את זה מעמודה H וזהו. ואז הוא ישלח מייל לכל האנשים שקיימים פה באותה טבלה, על זה שהשתנה משהו. אז תחשבו כמה זה חזק, שיהיה קשה מאוד לקלקל משהו. אתם תקבלו התראה מיד, ואתם יכולים לראות בהיסטוריה מה השתנה באותו רגע, וזה מאוד מאוד חזק. אז זה הכלי הנוסף, מה שנקרא התראות מותנות. מדהים. אתה תגיע גם לזה שאתה, נגיד, אוקיי, אתה מרשה לי להיכנס כן, שנייה. ויש אז עמודות שאני אסור לי לגעת. כן, שימו לב שאני פשוט, מה אני עושה? אתם שימו לב שזה פורמולות, איך עשיתי את זה? אז אני פשוט רוצה להראות לכם. אני פשוט הלכתי איפה זה היה? הנה, זה הטבלה. הלכתי ובוא נגיד, מצאתי איזה נתונים שאני צריך. הם די טוב בהעתק הדבק. לא תמיד זה עובד, אבל יש המון כלים שם לעבוד. אתם פשוט יכולים לקחת, לעשות ככה קופי של משהו כזה לא ברור, שהוא כזה, הוא טקסט תכלס, הוא טבלה, אבל לא ברור. לעשות העתק, אני עושה, הנה קופי, אני הולך לגיליון שלי, ואני פשוט מחליט שאני מדביק את זה פה, איפה זה הדבקה. שימו לב, זה הדביק את זה ממש כטבלה. לא בכל אתר זה יקרה, אבל יש אתר שאתם רוצים להוציא מנתונים, אפשר לעשות את זה, גם אם הוא ידביק את זה כטקסט שלם, בעמודה אחד, יש פה כלים לחלק את זה. אז אני מניח שיש את זה גם בפלטפורמות אחרות, פשוט לא מדבר עכשיו, לא משווה, רק דיברתי על דברים שאני יודע בוודאות שפשוט לא קיימים שם. שימו לב, זה כבר טבלה. וכמובן שיש דברים רגילים שאתם עושים קליק, הנה כזה, קליק על הגבול של משהו, פעמיים, וזה, לא, למה זה לא עושה לי? בדרך כלל זה עושה, מרחיב את זה לרוחב של טקסט. זה לא עושה כי זה מוגדר גלישת טקסט. כן, כי זהו, בדיוק, זה כן, זה גלישת טקסט, אבל הנה, עכשיו הוא דווקא כן עשה, בביו עשה את זה. אז כן, הנה, עכשיו אני חושב, עשיתי איזשהו פורמט, הנה, יש לי טבלה, וברור שזה לא הכל, ראיתם איזה טבלה ענקית שם, ואפשר כן להתאמץ ולקבל את הכל, או לעשות חתיכות כאלה ולהדביק, ועכשיו יש לנו איזשהו נתונים שאנחנו יכולים לעבוד איתם, פשוט קשה לי לעשות דוגמאות אפילו שנותנים לי זה, כי זה לוקח זמן, תמיד לוקח זמן, וזמן שלנו הוא לא כזה ארוך, אז אנחנו רוצים לעבור על משהו שאתם תדעו שזה קיים, ואז אתם תשחקו עם זה הרבה. אתם יכולים גם מוזמנים עכשיו לשחק, תעשו מה שבא לכם, אתם יכולים גם לבנות גיליון שלם, או לקחת אזור ולעשות. מה חשוב? בוא נגיד, דברים האלה חשובים לי, ואני לא רוצה שאף אחד ישנה אותם. מה אני יכול לעשות? אני יכול בעצם לעשות הגנה על האזור עד לתא ספציפי, להגיד למי מותר לערוך תא. תחשבו על שרת קבצים, שאני אומר לאיזה תיקייה מותר למי לגשת, לאיזה קובץ לערוך. אז פה זה ברמה של כבר בתוך הקובץ, בפנים, אני יכול להגיד
ברמה של אזורים ותאים ספציפיים למי מותר לעשות את זה. זה, בואו נראה את זה פה. לא, זה לא, הנה נתונים, זה נראה לי פה, בואו נראה יצירת. הנה, הגנה על גיליון וטווחים. שימו לב, בגלל שאני סימנתי בגיליון 2 את הטווח הזה, אז אני יכול כבר לעשות פה הגדרות הרשאה, אני יכול לתת לו שם, בוא נגיד זה function help, כאילו, כתבתי באנגלית כי יותר נוח לי. ושימו לב, הנה, למי בעצם מותר לעשות מה? כרגע בגלל נתתי גישה לכולם, אבל אנשים שיש להם חשבון, כי אי אפשר לתת גישה בלי חשבון, חייב חשבון כלשהו. אז אני אומר בוא נגיד רק אני משנה. אסור לאף אחד לגעת, זה התאמה אישית. ובעצם אני יכול פה להוסיף עוד כתובות לפי כתובות מייל. בוא נגיד שאני רוצה מחשבון אחר שלי גם להשתמש בזה, הנה זה חשבון אחר שלי. הוספתי את עצמי, עשיתי סיום. עכשיו שימו לב שמי שינסה לגעת בזה הוא לא יכול פשוט לעשות שום דבר. הוא יגיד לו אתה לא יכול לערוך. אתה כאילו תשנה, תעשה אנטר, הוא יגיד לך לא. אתה לא רשאי לשנות את זה. אז עכשיו האזור הזה הוא בעצם מוגן. ואפשר לעשות שזה יהיה רק להוראות, כאילו, איך קוראים? ה-comments, כאילו ההערות ודברים כאלה. אז זה מאוד מאוד חזק, כי יש הרבה טבלאות שאתם לא רוצים שזה יתקלקל, כי זה מאוד קל בטעות משהו לעשות, כאילו בוא נגיד סימנתי משהו פה, גררתי, אופס, כאילו הנה, אני עכשיו פה גררתי כי מותר לי, אבל זה הטעות, אז, ושכחתי לעשות undo, סגרתי, בעיה. ככה אני יודע שרק מי שעובד על זה, מי שבונה אותו, הוא יכול לשנות אזור, ומצד שני אני רוצה לתת לאנשים, כן לתת אפשרות להכניס משהו, נתונים. ואז אני יכול להכניס פה סתם, ואני מכניס עכשיו מספרים כאילו כלשהי, סתם מקשקש פה. וכמובן שיש כל העיצובים, כאילו של נתונים שאתם יכולים בעצם פה להגיד להם איפה זה? הנה זה. אתם מכירים, יש פה לעשות מספרים, ויש פה דברים פשוט עם תוספת לעומת משהו אחר, אבל כמובן שהרוב אתם תכירו, אני לא אעבור על עיצובים, כי זה דברים שקיימים כמעט בכל תוכנה של הטבלאות, אבל כלים בסיסיים. מה זה כלים בסיסיים? זה כאילו דברים שמאוד מאוד קל להשתמש, בוא נגיד אני רוצה בעצם את כל הגיליון שלי. זה עיצוב הזה, דבר ראשון שאני בדרך כלל עושה, כי מאוד קשה למצוא שזה הרבה שורות והן ארוכות, זה צבעים מתחלפים, זה אוטומטי פשוט עושה את זה, שימו לב, עושה את זה בצבעים כאלה, שהם מאוד קלים, אבל שמתם לב שעושה שורה כן שורה לא, עם איזשהו צבע ואני בוחר, אני יכול לשנות את זה, וכולל כותרת, אז עכשיו מאוד קל לי לעבור על זה ולמצוא משהו, זה עיצוב הראשון שאני עושה בדרך כלל כמעט לכל טבלה, כי זה מאוד נוח. אפשר לעשות גם את זה לאזור מסוים, לא חייב את כל בוא נגיד שאני רוצה חלק כזה לעשות בצבע אחר, שזה יהיה ככה, ויכול לעשות את זה בלי לא, עשיתי את זה על כל הגיליון. הייתי צריך לעשות סיום, אחר כך לסמן, ולעשות את זה שוב, ולקחת, הנה, עכשיו זה, לא, זה לקח לי עדיין. מדהים, מבקשים שתראה איך הגדרת את הסימן של את מה את רוצה, שרון? את הצבעים? תוכל לדבר. כן. כן, אני פספסתי, היה שם, הוא דיבר על הנושא של הרשאות למקטעים מסוימים, ועכשיו לא, משהו במעבר לא פספסתי. זה פשוט מסמנים אזור, לא משנה איזה, בוא נגיד עכשיו, כי סימנתי לפני זה הטבלה הזאת, אתם רואים, יש מסביב איזשהו פס כזה, עכשיו אני רוצה עוד אזור, בוא נגיד העמודה הזאת, אני רוצה להגן עליה, זה נמצא פה בנתונים, יש פה הגנה, הנה זה המנעול הזה. נתונים, הגנה על גיליונות וטווחים. אפשר גם גיליון שלם להגיד שהוא לא לגעת בו, אם יש הרבה גיליונות בטבלה. אתם רואים, זה למשל, יש פה משהו שעשיתי אתמול, וזה מה שהדבקתי היום. ובעצם הנה, זה עכשיו לקח את רגע, מה עשיתי? אני רוצה טווח נוסף, כן. אבל אני רוצה, למה זה עשה לי את זה? הנה, יש לזין, זה תיאור, איפה? אני מוסיף את זה. מוזר. אני רוצה להוסיף, פשוט לא, אני עוד בדרך כלל באנגלית, אז קצת קשה לי בדבר הזה. צריך להיות פה שפה איפה שאני פשוט לא רואה את זה.
לא משנה, בוא נעשה כאילו פה חדש. אני יכול פשוט, הנה, זה לקח בעצם את ה-F הזה, הנה זה גיליון 2, F זה אומר שהעמודה F. ואז אני לוחץ על ההגדרות הרשאות, עכשיו אני עובר למסך נוסף, למי מותר לערוך את זה, ופה אני רוצה לעשות הפוך, בוא נראה אם אני יכול, לא, אני לא יכול להוריד את עצמי, תמיד זה אני, ומי שעושה הרשאה תמיד יש הרשאה, אני יכול רק להוריד אחרים או להוסיף מישהו, אז אני, בוא נגיד פה, במקרה הזה מוסיף את עצמי, ומוריד את הזית, עכשיו רק אני, אבל חשבון פה וחשבון בכלל שהוא חיצוני, הוא חשבון זר, הוא לא בחברה שלי, מותר לו לערוך את ה... הנה, פשוט זה היה הגדרה, הנה, עכשיו אתם יש שתי דברים, הנה, זה אחד, פה מותר גם, הנה יש את זה, הטווח הזה של טבלה, ואם אני עושה ביטול אני חוזר לפה, זה העמודה הזאת שגם יש לו הרשאות משלו. אז אפשר ממש לרדת עד רמה של תא, למי מותר מה. כי למה, כאילו, הדרמתה, כי בוא נגיד שיש פה משהו שזה, הנה, גוגל פייננס, ואני רוצה, בוא נגיד, USD to ILS. לא, זה, איך קוראים לזה? זה נראה לי currency, כאילו הנה, זה. בוא נראה אם זה יעבוד לי. לא עובד. צריך לחפש. כתבתי נכון פה משהו. טוב, לא משנה, לא ניכנס עכשיו לזה. אפשר פשוט לקבל פה $1, ובוא נגיד שאסור לאנשים שלא ייגעו לי בפורמולה או $1, אז אני פשוט מגן על ממש תא ספציפי, ורק מישהו אחד בחברה יכול להתקן את זה, וזהו, אז ככה לא ייגעו לי במחירון, או בוא נגיד, לא יודע, אחוז מע"מ, או איזשהו פרייס, כאילו מרג'ין, כאילו הרווח כמה שאני מוסיף וכן הלאה. אז זה מה שמאוד שימושי בבניית של הטבלה. אנחנו דיברנו על נתונים, אז שימו לב כן, מה עוד שאלות? שואלים, כן, אפשר להסתיר עמודה. כן, שימו לב, יש כמה כלים. אז בוא נגיד, אני עכשיו לא רוצה שיראו את המחירים, ואני רוצה לעשות עכשיו copy-paste למישהו לשלוח, אז יש פשוט את זה, הנה הסתרה, עין כזאת, וזהו, אתם לא רואים את זה, אבל אתם רואים את הסימן הזה של פתיחה, אם אני לוחץ, זה פשוט יפתח את זה. אפשר גם יותר מאחד. נו, זה... הנה, פתחתי. בוא נגיד שאני לא, כאילו, לא רוצה להראות פה את ההסבר הזה, אז אני יכול כאילו, אתם יכולים ללחוץ, כאילו, על העמודה עצמו תמיד אם אני מביא, יש פה כזה סימן של משולש קטן, אני לוחץ על זה, זה הכלים, זה ישר כלים שנפוצים ואפשר מה לעשות, אז הנה יש פה הסתרת של העמוד, ישר, אפשר גם לסמן כמה, כאילו אם אני מסמן בוא נגיד 3 האלה, פשוט קליק ימין, אתם רואים, להסתיר B עד D. אבל יש פה עוד דברים שנמצאים בנתונים. רגע, שנייה, זה סליחה. נקרא, שנייה, רק רגע, איפה זה? יצירה של קיפול זה נקרא. אפשר לעשות כזה קיפול שאפשר לקפל ולפתוח את הדבר הזה. רק שאני כבר, נראה לי לא זוכר את זה בעיצוב או בנתונים, נראה לי. זה פשוט קצת הולך לאיבוד עם העברית, אבל אפשר ליצור קיפול בקיצור, הנה, קיבוץ זה נקרא, נכון? יצירת תצוגה של, בוא נראה את זה, לא, זה לא זה, לא. כן, מה השאלות עוד? השאלה זה ההסתרה לחלק מהאנשים. לא. לא, זה אם אתה נועל אז הם לא רואים. אבל קרנסי כנראה טעית רק בכתיבה של הקרנסי באיות שלו, בגלל זה הוא לא נתן לך. קרנסי זה C-U-R-R-E-N-C-Y. קרנסי. לא, משהו פה עדיין לא... יכול להיות שזה צריך להיות בזה, בכאלה או משהו כזה. לא.
צריך להסתכל, או שגם זה צריך להיות כשורה או משהו כזה. לא, משהו פה, אז... לא, מקסימום נשלח לכם. לא, אפשר להסתכל פשוט ללכת לגיל, יש לי איפשהו כאלה, זה יכול להסתכל פשוט בחלון האחר של הדבר הזה. אוקיי. מה אם אתה יכול להראות גם לאו דווקא עמודות באותו בסדר רץ, בקונטרול, או שזה ברור לכולם? שנייה, הנה, מצאתי את זה, זה פשוט זה לא ככה, זה קצת מוזר, אבל לומדים את זה אחר כך, אני פשוט לא זוכר, כי עשיתי את זה פעם אחת, אני מעתיק את זה פשוט. לא, זה נראה לי, שנייה, USD, ILS, משהו כזה. הנה, קיבלנו $1, אתם רואים? ואפשר לקבל כל דבר, כל מטבע, כל מניה, מה שאתם רוצים, אפשר למצוא שם דברים, אני עוד לא, אני בעיקר משתמש לשער של מטבע כלשהו. אני מציעה שתעתיק את הפונקציה ותשים אותה בצ'אט, אם מישהו צריך עוד $1, שיהיה לו את זה בשליף. הנה, שמתי את זה, כן. וכמובן שפשוט תסתכלו איך הם לפעמים קוראים, כי בוא נגיד, זה לא ניס, זה לא ניו ישראלי שקל, זה ILS, ישראלי משהו, אני לא יודע למה זה, ILS. אז צריך להסתכל את השמות של המטבעות, או שמות של המניות וכן הלאה. ואתם רואים, זה כתוב currency, יש שם עוד המון מילים, ואפשר גם להגיד איזה תאריך. לא חייב להיות נוכחי כרגע, אפשר לתאריך לעשות. וכמובן שאני יכול לעשות פה, למשל אני רוצה עכשיו, בוא נגיד שזה יהיה בדולרים, ואני רוצה לעשות פה שזה יהיה כפול את זה, אבל מה אני עושה? אני משנה את זה ככה, שזה יהיה רק תא ספציפי, ועכשיו אם אני מעתיק את זה למטה, מעתיק את זה למטה, אז שימו לב, זה כאילו קיבלנו את זה בשקלים, זה כאילו בדולרים, אני יכול לעשות שזה, הנה, עיצוב, מספר, איפה זה, שזה כאילו, זה דולרים, איפה דולרים, טוב, נו, זה שקלים, יוצא לנו איפה, אפשר לעשות פה, בעמותה אישית. לא, צריך להיות מטבע כלשהו, מטבע אחר, כאילו, כי זה בגלל שעברנו לזה, טוב, לא משנה, בוא נגיד שזה בשקלים, אפשר לעשות, אפשר להפוך, כאילו, לחלק, כאילו, ואז זה יהיה כאילו... ואז פה אני אקבל דברים כאלה, ויש כל מיני פונקציות, כמובן, ניכנס לפונקציה, אנחנו לא נצא מזה, אבל הדבר הכי פשוט שאני משתמש זה למשל לעגל. אני רוצה לעגל את זה, ולא שיהיה לי כזה משהו מוזר, אני רוצה לעגל אותו בעצם בלי אגורות, כאילו. הנה, אתם רואים, נעשה בלי אגורות הדבר הזה. וככה אני מקבל בעצם את השערים, ואז צריך לעשות פורמט, פשוט לא יהיה לנו זמן לעבוד על זה, זה ייקח רבע שעה רק כל מיני דברים קטנים. אבל הבנתם את הרעיון, שבעצם אפשר לשים שער, לעשות פה עמודה, לעשות כפל, ולעשות שזה תמיד ייקח, הנה, הדולרים האלה, זה בעצם לקחת תמיד רק את התא הזאת. לא משנה איפה אני הולך, זה עדיין לוקח רק את התא אחד. ואז הכל פה הופך להיות מחירון שהוא במטבע אחר. וכמובן אתם יכולים להסתיר דברים, אפשר לעשות גם, הנה עכשיו לסגור את זה, אפשר לעשות, בוא נגיד שזה, אני רוצה להוסיף משהו למחיר, אז מה אני עושה? אני לוחץ על זה, אומר תעשה לי כפול משהו גם למעלה, ולמה זה? כי אני כותב פה, בוא נגיד 10%, שימו לב, שמתי פשוט רק את האחוז, שימו לב מה קרה פה, מה אני יכול לעשות פה, אבל זה לא טוב לי, אז מה אני עושה? אני כותב את ה5 הזה, להוסיף לו 10%, ואני גם עוד פעם שם את הדולרים ככה, שימו מה יצא לי, הוא גם מציע לי, אתה רוצה להמשיך את זה למטה? כן, הגיוני. המשכתי, עכשיו יש לי מחירון שהוא בעצם, כאילו מוגדל ב10%, ואז אני עושה הסתרה של העמודות של כאלה, של מטבע מקורי, איך חישבתי את זה, ונשאר לי רק מחירון בעצם של, עם תוספת שלי של 10%, ואני עושה פשוט צילום מסך, שולח למישהו, הנה זה המחירון, בבקשה קיבלת. ואפשר גם להוציא את זה לכל מיני פורמטים אחרים, אפשר להדפיס את זה. אז שימו לב גם דרך אגב, איך אפשר להוציא מה שעשיתם? אז יש פה, לפעמים אתם תלכו קדימה אחורה, או לתת למישהו שאין לו גוגל, אז חייב לתת לו משהו אחר. איפה זה? הנה, הורדה. בהורדה,
אפשר פשוט להוריד את זה בפורמט אקסל ישר. ואפשר גם להוריד את זה בתוך PDF, שזה קובץ שלא ניתן לעריכה, וזה לפעמים נוח, לתת למישהו כבר משהו מוכן שלא ייגע בו. יש פורמטים אחרים פחות מעניינים כרגע. אז מפה אנחנו מוצאים דברים. אוקיי, שימו לב, איך אפשר מדהים, להבין... סליחה. הזמן כן. שלנו מתחיל להיות מוגבל. אני כן רוצה שתגיע לאפשרות הזאת של תא אחד עם כמה אפשרויות בפנים. זה שאם השולם, לא שולם, נשלח כזה שיהיה מעקב כן, אבל שנייה, איך אני יכול להביא עוד נתונים? קומבו בוקס. כן, אבל איך אני יכול להביא נתונים? שימו לב, רציתי להגיע לדברים שאינטגרציה, כאילו תראו, אנחנו, כן אפשר לעשות דברים, אבל זה דברים עדיין פשוטים ויש את זה בכל דבר כולל באקסל. זה לא משהו חדש, כן, זה מתקדם, אבל לא כזה, כאילו, אני מדבר על דברים שהם ספציפיים לגוגל ומאוד מאוד מתקדמים. שימו לב מה עשיתי, כתבתי כולו שטרודל בתוך התא. אני יכול לשים עכשיו פה, זה נקרא סמארט צ'יפס, זה כאילו חתיכות חכמות. אני יכול להתחיל לבנות טבלה ממה שאני רוצה, מדברים שהם כבר מוכנים. אני יכול לשים בן אדם, שימו לב מה קורה, זה שם שלו, אבל אם אני שם עליו קורסור, שימו לב מה קורה, כאילו, זה כל הנתונים שלו, הכל, כאילו, זה הקונטקט שלי, אנשי קשר התקשרו לי פה. אני יכול לקבוע מפה פגישה איתו, כאילו, לעשות לו היגוי שם, כאילו, לעשות כל מיני דברים, כאילו. אז שימו לב כמה יש אפשרויות של דברים שאפשר לעשות בזה. בדבר פשוט שאנחנו כותבים את הסמארט צ'יפס, אפשר להכניס קובץ, שימו לב, אני יכול לשים פה קישור לקובץ אחר. הנה, עשיתי פה קישור, אני לא צריך עכשיו לחשוב, אני פשוט עובר עליו בלחיצה, אני גם רואה את הפרביו שלו, מה נמצא בו, איך הוא נראה, אני יכול לשתף אותו מפה. כאילו יש לי כל כך אינטגרציה עמוקה שזה מה שמדהים בדבר הזה, ולא דברים פשוטים שבו לפי משהו שאם זה יותר 100 או תאריך מתקרב בוא נעשה לו צבע. זה נקרא עיצוב מותנה, שימו לב, הנה זה דברים כאלה, זה נקרא, הנה עיצוב מותנה. רק שתדעו איפה זה, אני לא עכשיו אעשה את זה, אבל הנה, עיצוב מותנה, אני יכול לסמן משהו ולהגיד לו, בוא נגיד תאריך, האם תאריך הוא פחות מככה 30 יום, כאילו בוא נגיד יש חידוש למישהו של המנוי, אז תעשה לי אותו בצהוב, אם הוא כבר עבר, כאילו התאריך עבר, תעשה לי אותו באדום, וככה אתם יכולים להדביק המון עיצובים מותנים, באיזשהו תנאים, לטבלה, ואז תהיה לכם טבלה שאני יכול פשוט רק להראות לכם איך נראות טבלאות שלי, אבל זה דוגמאות מאוד ספציפיות וזה עם נתונים שלנו, אז פחות רוצה להראות לכם משהו מאוד ספציפי. אנחנו פשוט יכולים לעשות עוד הרצאה, וכנראה שנעשה, שזה ממש דברים שהם יותר כאילו לא כזה ייחודיים, אבל מאוד שימושיים, כי זה עוד פעם מתקשר עם גוגל. אבל שימו לב מה רציתי בעצם להראות, שדבר הראשון שרצינו לעשות, ובעצם לא, בוא נעשה גיליון חדש. אם אני עושה, לא את זה, רגע, איפה היה גיליון את זה, הנה. רציתי להראות לכם את זה, כאילו, הנה, תראו, אבל סמארט צ'יפס שאני כותב זה בסדר, אבל כשאתם פותחים חדש, זה תמיד מציע לכם את זה, כאילו, טבלאות מוכנות. שימו לב, זה גם סמארט צ'יפס, אבל הוא בנוי כבר מסמארט צ'יפס טבלה שלמה. יש טבלה ריקה, אבל זה טבלה, הקטע שכבר יש להם כל מיני בעמודות פונקציות של המיון והסתור וסינון ומה שאתם רוצים. אבל יש טבלאות מוכנות, שימו לב. זה למשל טבלה מוכנה של משימות לאיזשהו אירוע לעשות. ויש טבלה של, ועוד נותן לכם כבר פרביו. יש פרויקטים, איך לנהל פרויקטים, מי עושה מה העדיפות ומה התאריך סיום. לחיצה פשוטה, אני יכול פשוט ללחוץ וזה מתווסף. שימו לב, הנה, אני מוסיף את זה. זהו, יש לי טבלה, אני יכול לסגור את זה ולהמשיך על תבנית הזאת לעבוד. והוא גם מדריך אתכם פעם ראשונה מה יש לכם עם הסברים. אז פשוט תעשו את זה, תעשו את הדבר הזה. וכל זה מורכב מצ'יפים חכמים. כל האלה דרופ דאונים כאלה, אתם רואים? אפשר לעשות את זה לבד, לבנות את זה, לשבת לאט לאט, לבנות שורה ואז להעתיק אותה, אבל זה קצת קשה. אבל בכל מקרה איך עושים את זה? אני פותח עכשיו חדש, בגילאים שאנחנו משותפים איתו, ואם אני סתם כותב עוד פעם, תמיד, הכל מתחיל בשטרודל, זה מה הכי חשוב. שימו לב, אני יכול להכניס פה, הנה, תאריך של היום, תאריך של מחר, תאריך של אתמול, זה כבר דברים מוכנים. אפשר גם תאריך ספציפי. יש רכיבים, הנה, יש פה טבלאות, זה בעצם, הנה, זה הטבלאות שראינו שם. והנה, התפריטים נפתחים, זה פה. אני יכול פשוט, הנה, לתת,
ויש פה כבר דברים מוכנים שיש כבר עם הסטטוסים מוכנים, ושימו לב שזה בעברית בגלל שאני בעברית. הנה, יש כאלה, התחיל, לא התחיל, סטטוס חסום, עדיפות, גודל כבר של זה, כן, לא, ואפשר לעשות משלכם. אתם יכולים פשוט לעשות משלכם, לכתוב מה שבא לכם. אבל בואו נגיד, טוב לי גודל של משהו, זהו, יש לי מוכן. ואתם רואים, אני יכול לערוך את זה, בואו נגיד, אין פה 5XXL, כי יש אנשים שמנים, אז אני צריך להוסיף, אז אני מוסיף את זה, מאוד, זה, בואו נגיד להוסיף רק את ה-3XXL. וצבע, אני רוצה שזה יהיה צבע מוגזם, אז הכל מוגזם, יופי. סיימתי, יש לי משהו חדש משלי, אני יכול לבחור מה שבא לי. ועכשיו מאוד פשוט זה אני לוקח, עושה קופי, מסמן עמודה שלמה, הוא אומר בוא, תדביק לי את זה ככה, זהו, בניתי, אתם רואים, אני בונה כבר דברים כאלה. אז מאוד קל לבנות טבלה. אז כל דבר מתחיל פשוט, כמעט כל דבר שאתם תעשו חכם, זה לעשות עם הסמארט צ'יפס, של צ'יפים חכמים, וללכת למטה. הנה, דירוג. עכשיו דירוג של המוצר, אתם רואים, כבר הוסיף את זה, עכשיו אנשים יכולים לדרג את זה, והנה זה בכוכבים, מוכן. מה יש פה עוד? יש פה אפילו אימוג'י, אפשר כאילו, הנה, לבחור אימוג'ים, ואפשר לדרג בו נגיד באימוג'ים, שאנשים יבחרו אימוג'ים מסוימים, אפשר גם סתם אימוג'ים, כאילו שזה כמו סטטוס וכאלה. אין סוף לזה, זה מאוד מפתה להיכנס לכל דבר, אבל אני עדיין רוצה קצת לעבור על מה יש עוד. שימו דברים תמיד שאתם נכנסים מה שמסומן בירוק. הדברים האלה זה מאוד מאוד חשוב. כי חדש, אצל גוגל זה בדרך כלל באמת חדש, זה חדשנות לשמה. אז אתם רואים, יש פה תצוגה של קיבוץ לפי כל מיני תנאים, לפי נתונים שלכם, וזה מאוד חשוב. הנה, יש פונקציה בעלת שם, זה יש הסבר לזה ממש, אתמול ראיתי את זה בווידאו. אפשר ליצור פונקציה מורכבת כזאת, שזה יש פייננס ואחוזים ועוד משהו, ואחר כך לתת לה שם, ובמקום כל פעם לכתוב, להעתיק ולחפש איך כתבתי את זה, לתת לה שם, לקרוא לזה פונקציה שלי, ופשוט להשתמש בפונקציה שלך, ואפשר להעתיק את הפונקציה מגיליון לגיליון, מקובץ לקובץ. נתונים סטטיסטיים, אוקיי, הנה יש פה ניקוי נתונים, זה גם כלי מאוד חשוב. אפשר לנקות, בוא נגיד, קצוות, ספי שורה שהם ריקות וכאלה, וכל מיני רווחים ריקים. זה אחרי שהדבקתם, עשיתם הדבק, מאיפשהו בדרך כלל זה כזה בעייתי. אז מתחילים מניקוי, והנה, פיצול טקסט לעמודות, זה הכי נוח. בוא נגיד, יש לכם טקסט שכתוב כאילו סתם משהו, פסיק משהו, ואתם רוצים שזה יהיה כאילו, והוא נדבק ככה, ואני רוצה שזה יהיה בעצם מחולק. אז אתם בוחרים מה זה, הנה פסיק, שימו לב זה כבר התפצל, זהו. אז ככה אפשר מאוד מאוד בקלות לפצל המון נתונים. הדבקתם משהו, תלכו לנתונים, תתחילו, העבודה העיקרית זה עם נתונים פה. עיצוב זה פחות מעניין, זה מעניין, אבל זה החדשנות של גוגל והחוזק שלו זה בתפריט הזה של נתונים. ואתם יכולים גם לעשות חילוץ נתונים, בוא נראה אם זה פתח, לא כל כך. נראה שצריך לסגור משהו. לא, אין לנו זמן לזה. וכמובן, יש דברים מאוד מתקדמים, שזה מתקשר עם גוגל, יש להם, אם שפכתם המון משהו, לא יודע מה, יש להם איזשהו אפליקציה, או מתכנת בנה לכם משהו שפשוט שופך המון נתונים בטקסט כזה. אפשר פשוט לקחת, זה המקור שלי, ואני עושה שאילתה על טקסט. אני יכול לכתוב שאילתה, סוג של באנגלית כזה, שפה כזאת שכאילו תעשה לי מתי, באיזה שנים קרה משהו על סיפור. יש המון דברים חזקים. וזה כנראה לנו הרצאה בנפרד שזה על AI בעיקר, כי גם שימו לב מה יש פה ב-AI, אם לחוצים על זה, אתם יכולים פשוט לכתוב למה שבא לכם. פשוט תבקשו ממנו דברים הזויים, הוא יעשה לכם דברים שאתם לא תאמינו, אני אפילו לא יודע מה דוגמה לתת. זה פשוט, זה שיעורי בית כמו שאומרים. אבל מה הבעיה? אני לא יודע למי זה זמין, זה חשבון דמו, מי שרוצה להתקדם לעסקי, כי היום מחודש מרץ, בעצם המחיר קצת עלה, אבל יש לכל המהדורות, חוץ מהבסיסית, יש AI של גוגל בפנים. הוא פשוט מובנה, והוא עושה דברים, זה כלי. פשוט תחשבו שזה לא אלוהים, אבל זה כלי. זה כמו, עבדתם עם פטיש עכשיו, או מברג, עכשיו יש לכם מברגה חשמלית ופטיש אוויר. אז זה ממש ככה, או יש לכם טרקטור אפילו. אז יש לכם כלים מאוד מאוד חזקים. זה מה שאפשר גם לקבל את זה כניסיון וכן הלאה. אז
אז זה ראינו, עיצוב הבנתם, רק בוא נסתכל אם יש פה זה. מדהים, יש לנו עוד 3 דקות. כן, בסדר, רק מסתכל כאילו על תפריות כאילו. אז להוסיף דברים, גם, יש פה דברים כאילו שהם גם, אתם רואים, הנה, עוד פעם, יש תפריט נפתח ודברים כאלה. חלק מהדברים היו בדאטה, חלק היו פה. פשוט תשחקו עם זה, יש פה, חלק מהדברים יכול להיות שהם פשוט לא קיימים במהדורה הבסיסית של שיטס, זה גם יכול להיות, אבל הסברתי על דברים המתקדמים ושהם החדשנים של גוגל, וכמובן יש תצוגה וכאלה, הנה, זה מה שחיפשתי, קיבוץ. אני יכול פשוט לסמן כאילו ככה, ולעשות תצוגה, קיבוץ, והנה, שימו לב, הנה, עכשיו זה, לא צריך ללכת ולהסתיר, לפתוח, להסתיר זה בדרך כלל להסתיר שמשהו שעשיתי שם חישובים, אני לא רוצה לראות את זה, אז זה רק חישובים שם, וזה אם אני רוצה לפתוח ולסגור כל הזמן, הנה, אתם רואים? מאוד נוח לסגור, לפתוח, לסגור, לפתוח. אז זה בא, הנה, תצוגה זה גם הקפאה של השורה העליונה וכן הלאה. אז זה הדברים כאלה. וכמובן יש עריכה, זהו, הגענו לתפריט של קובץ, ופה אתם תמצאו את השיתוף. אני עוצרת אותך, אני כן, עוצרת. וזהו, וכאילו, וזה בעצם עברנו על דברים העיקריים המתקדמים. אנחנו עושים דגש על זה שזה מתקדם ולא בסיסי. כן. יופי, תודה רבה. ומשהו כן נתן דגש, אם לא תמצאו את זה אצלכם, זה, הכלים האלה נמצאים בגוגל וורקספייס הסטנדרט. שזה, יש לו תכונות שלא קיימות ברישיון הקטן יותר, שזה סטארטר, זה הרישיון הבא אחריו. יש פה שאלה, אני לא יודעת אם, אני חייבת לצאת. ודים, אם אתה רוצה להישאר לשאלות תשובות, לא, שאלות, לא, או שתשלחו לצערנו, לנו. זמן היום כן נגמר, אבל טוב. גם שימו לב שאנחנו עושים גם הדרכות, ממש לצוות או לאנשים, כאילו אחד על אחד, ואז יכולים להתעמק במה שאתם צריכים, ולתת לכם פתרון שלכם בעצם. אז כל מה שבקשר להרצאות נוספות או הדרכה אישית, אז תודה. תיצרו קשר עם הזיתה. כן. תודה לכולם. אתם תקבלו בסוף ההדרכה, כחצי שעה אחרי, חוות דעת, אנחנו נשמח לפי ארגון. ואני משאיר לכם את הגישה לטבלה הזאת. כן. זה סוג של ארגז חול. תעשו מה שאתם רוצים, זה מותר לעשות שם הכל, אין שם שום נתונים, אז פשוט אתם יכולים לריב על תא אחד ספציפי, מי עורך אותה, אז אבל אתם מוזמנים גם להעביר קישור ולספר על זה. יופי, ראיתי תודה. שצילמתם את זה, אפשר לשלוח את ה... ההקלטה כאן יגיע אחר כך שזום יעלה את זה לדרייב, אז תקבלו קישור. יופי, אז תודה רבה. תודה, בשורות טובות, שנשמע רק דברים טובים, ואני כפרסייה, יש לי גם שנה חדשה היום ב-11:01, אז קוראים לזה נורוז פירוז, שנדע רק בשורות טובות, להתראות כל טוב. אמן ואמן, להתראות. להתראות. תודה רבה. תודה. ביי ביי.